ערב טוב, תודה רבה על ההזמנה לכנס. במהלך הצגת הסקר עלתה ככה בשולי הדברים הסוגיה האתנית, הסוגיה המזרחית, ואני ארצה קצת לעמוד לא ספציפית על המקרה של הסוגיה המזרחית, אבל בעיקרון לעמוד על, איפה זה? הנה מכתב רבנים הספרדים. איך אני עושה את ה... זה? אין, בבקשה. אני רוצה לעמוד על הדקות מסוימת שנוגעת לעניין האתני, ובאמצעות אירוע שהתרחש לא מכבר, ויכול קצת להטיל איזה אלומת אור לגבי הסוגיה המזרחית. בהתייחס גם למלחמה וגם גם אולי חלק מהעמדות שהוצגו כאן. בעיצומה של המלחמה בעזה הופיע בישראל מכתב ארוך החתום על ידי מספר רבנים ספרדים והקורא להתנגדות לגיוס תלמידי ישיבות חרדיות לצבא על רקע הקריאה הציבורית הגוברת לגיוסם. הסגנון והלשון במכתב היו חד משמעיים, גזירת הגיוס, תוכנית זדונית, חורבן לדורות, למסור את הנפש. אלה חלק מהמילים ש... נאמרו בהקשר הזה. יכולים לראות פה את המכתב. בעבר פניות פומביות מעין אלה הגיעו בעיקר מהצד האשכנזי בחברה החרדית, ובמקרה של מכתבים שיצאו מהחברה החרדית הספרדית, לרוב הם נחתמו בידי דמויות הרחוקות מהאליטה הרבנית המובילה. המכתב הזה היה חריג. חתמו עליו ראשי ישיבות ספרדיות בולטות, פוסקי הלכה מוכרים לקהילה הדתית בישראל, ואף חלק מחברי מועצת החכמים של מפלגת ש"ס, שותפה בחירה בממשלת הימין על מלא שהוקמה ב-2022, ושלרגע בישרה העיתונות ערב הקמתה על האפשרות, אני מזכיר, כי מנהיגה הפוליטי אריה דרעי ימונה לשר הביטחון. אין זה המקום כדי לעמוד על הפרדוקס שבין הקריאה לאי גיוס לבין התמיכה במלחמה. אך אציין כי מנקודת המבט של החותמים, גם תלמידי הישיבות מגויסים. הם מגויסים להגנה הרוחנית על החיילים. ושמענו פה את אמירתה של מלכה, של רבנית מלכה פטרוקוסקי, נגד הגישה הזאת, וזו גישה שרווחת. אך בדקות הקרובות אני אתמקד בשאלה מה משותף לחותמים על המכתב, ומה הוא מלמד על המתרחש באחת המפלגות היציבות בישראל, מפלגת ש"ס, ואולי גם על עתידה, ואני מזכיר לכם שש"ס השנה הייתה אמורה לציין 40 שנה לקיומה. תחילה הקדמה קצרה אודות תולדות ש"ס ואודות שאלת גיוס החרדים בישראל. בהמשך אני אעלה מספר אפשרויות להקשרים החברתיים והפוליטיים הנוגעים להופעתו של המכתב המיוחד הזה. ש"ס הוקמה ב-1984 כדי לשמש בית פוליטי לתלמידי ישיבות חרדיות ממוצא ספרדי. כלומר, מי שהם או בני משפחותיהם מוצאם בקהילות היהודים בארצות ערב וצפון אפריקה. הקשר בין עולם הישיבות החרדיות לבין קהילות היהודים בארצות אלה הוא ארוך שנים, ולאחר מלחמת העולם השנייה ושואת היהודים היה הקשר הזה, כפי שראה ההיסטוריון יעקב לופו, לערוץ חשוב בשיקום עולם הישיבות הליטאיות. היה עוד ערוץ נוסף, זה ערוץ חבדי, אני לא נוגע פה כאן. במדינת ישראל הצעירה, הקשר הזה יצר מציאות חברתית מורכבת. מצד אחד רצו הישיבות החרדיות לצרף לשורותיהן תלמידים ממוצא ספרדי, זה סייע מאוד בקבלת תקציבים ובאימוץ הדימוי בדבר המאמץ להצלה רוחני של תלמידים האלה, אנחנו מדברים על שנות ה-50 וה-60. את הדפוס הזה אני מכנה הפונקציונליות של הספרדים בחברה החרדית. כלומר, השימוש בספרדים כדי להרחיב את השורות ולהשתמש בהם להשגת משאבים וכוח. הדפוס הזה מלווה את החברה החרדית משנות ה-50 ועד ימינו אלה. מצד אחד מוצאם האתני של אותם תלמידים ספרדים מובלט ושימש לקטגוריזציה שלהם ולהפחתת ערכם. הישיבה הליטאית ושבמשך שנים ארוכות התהדרה באותם מקום של כור היתוך אידיאולוגי שחוצה קבוצות מוצא, הייתה בכל הנוגע לתלמידים הספרדים בה לאתר של אינטגרציה אידיאולוגית וסגרגציה אתנית. יש להודות בכך כי החברה החרדית לא הייתה שונה מהחברה הכללית. אך אם בחברה הכללית היה סיכוי כלשהו למוביליות אתנית, במחיר למשל של נכונות לתמיעה במודל התרבות הדומיננטית, הצברית, האשכנזית בפי המזרחים, הרי בחברה החרדית אפשרות למוביליות כזו נחסמה כמעט לחלוטין. ש"ס כאמור ביקשה לתת קול לאותה סקציה ספרדית ובהמשך גם כוח ומאוחר יותר אף מידה של עצמאות. בשלב כלשהו ערב הקמתה של ממשלת רבין השנייה ב-1992, הנהגת ש"ס אף ביקשה לצאת ממשטר החסות הליטאי שליווה אותה מאז הקמתה לדרך עצמאית.
ולכך היו שתי השלכות, וזה ייגע במכתב, המכתב שאנחנו נתייחס אליו. אחת, הישענות גוברת על ציבור מזרחי מגוון מאוד מבחינה הדתית של תנועת התשובה. זו האחרונה עשייה במשך שנים ארוכות לבלום מגמות של לאומנות על חשבון חינוך לעליונות רבנית. התוצאה השנייה הייתה סכיזמה, שהובילה ראשי ישיבות ספרדיות בחברת העולים החרדית להתרחק משס, עד כדי ניכור ממנה ומהנהגתה. וזאת, למרות שתלמידיהן של אותן ישיבות המשיכו בחלקם להצביע לה. אני עוד אחזור לנקודה הזו כי רלוונטית מאוד למכתב הרבנים הספרדים. כעת אני רוצה לומר משהו, כמה מילים, אודות שאלת הגיוס והסוציולוגיה של האידיאולוגיה החרדית, נוכח הקמתה של הסוציולוגיה החרדית. נוכח הקמתה של מדינת ישראל הלכה והתפצלה החברה החרדית, ואין זה משנה אם מדובר באשכנזים ובספרדים, בין מי שמוכנים לשאת ולתת על מקומם במדינה, ובין השוללים אותה. מצד אחד, הזרם המרכזי המאורגן מפלגות חרדיות כאגודת ישראל, בהמשך ש"ס, ומצד אחר חוגי הקנאים, שמתרחקים משיתוף פעולה עם הציונות ומדינת ישראל. הזרם המרכזי היה מוכן לשיתוף פעולה פוליטי עם המדינה הציונית. אחת מאבני הנגף בכל הנוגע לשאלת שיתוף הפעולה הייתה כמובן שאלת הגיוס לצבא. בכל הנוגע לנשים, דומה כי מלתחילה הייתה תמימות דעים בין החוגים החרדים למדינה בדבר האפשרות לפטור מסודר. שאלת הפרוצדורה המעשית נותרה פתוחה, אך גם היא הלכה ונפטרה במשך הזמן. אך בכל הנוגע לגיוס גברים לצבא, כאן נותרה השאלה פתוחה יחסית נתונה להסדרים פוליטיים. שורה של פניות אזרחיות לבית המשפט העליון ב-40 השנים האחרונות בבקשה להביא להפסקת ההסדר הפוליטי עם החרדים, וצריך לומר ההסדר הפוליטי חצה מפלגות, כלומר גם מימין וגם משמאל היו שותפים בעצם להסדרים הפוליטיים החרדים. רק אזכיר פה נקודה קטנה שהרבה לא יודעים אותה, הוזכר פה בגין, הוזכר פה בן גוריון, הייתה עוד דמות שנתנה לגיטימציה אדירה למעבר ממוסדות שבהם לומדים ליבה של אז למוסדות פטור, וזה היה יגאל אלון ב-1971, דצמבר 1971, הוא נפגש עם ראשי החינוך, מוסדות הפטור, ותקצב אותם. ברור שמאותו רגע, אנשים, כלומר משפחות העבירו ישר למקום שבו לומדים בצורת תורה, זה היה הבסיס בעצם לחברת הלומדים שאותה נתן ללגיטימציה בגין. אז שורות של פניות אזרחיות לבית המשפט העליון בבקשה להביא להפסקת ההסדר הפוליטי עם החרדים ודרישת בית המשפט העליון והמערכת הפוליטית להביא לחקיקה מסודרת בעניין, הזינו שורה של משברים פוליטיים וגם הזינו במידה רבה את סדר היום החילוני בישראל. אגב, חלק מהמשבר הפוליטי שאנחנו נמצאים בו היום מקורו במידה רבה בשאלת הגיוס שלא נפתרה עד היום. שאלת הגיוס נתרתה ממשלה לממשלה עד שבית המשפט העליון קבע רק לאחרונה בפסיקה תקדימית כי ישיבות שתלמידיהם אינם מגויסים לא יכלו לקבל תקציב מהמדינה. חברת הלומדים הנשענת על הסדר חברת הלומדים הנשענת על הסדר פוליטי לדחיית שירותם הצבאי של צעירים חרדים הפכה מהסדר פוליטי מסודר למציאות משפטית על סף הפלילית. אחת התגובות האידיאולוגיות הבולטות והמיידיות לפסיקה הזאת הייתה מכתב הרבנים הספרדים. בו פתחתי. מדובר בעיניי במכתב מעניין מאוד ולו משום שנראה כי הוא חותר תחת לא מעט מהתזות אודות החרדיות הספרדית והפוליטיקה של ש"ס, ביניהם גם תזות שלי. ראשית מיוחסת לחרדיות הספרדית בוודאי זו המזוהה עם ש"ס, עמדה חיובית כלפי משרתי הצבא. זאת לצד התנגדות מתמשכת בדומה מאוד לחרדים האשכנזים בכל הנוגע לגיוס מתוך שורות עולם הישיבות החרדיות. מכתב הרבנים הספרדים כמו חותך בסוגיה הזו, הוא מציע בעיצומה של מלחמה אלא מגויסים גם שומרי מסורת ומתחזקים מתומכי ש"ס. אני מזכיר שחלק, זאת אומרת, חלק גדול מצביעים לש"ס, כלומר צעירים הגיעו מחיילים בצבא. עמדה יכולה להתפרש כדבקות בעמדות קנאיות. במשך שנים עמדות כאלה נכחו בשיח החרדי-ספרדי, אך לא היו לעמדה אידיאולוגית חתומה. שנית, במשך שנים ארוכות נדמתה ש"ס למפלגה מאוחדת סביב הנהגה רוחנית מאוד ברורה. המכתב כמו חותר תחת ההנחה הזאת. חלק מהחותמים מגיעים מתוך מועצת חכמי התורה של המפלגה ובולטים בהיעדרן דמויות אחרות במועצה. ושלישית, המכתב אינו ממוען, לא לרשויות, לא לבית המשפט העליון ולא למי מהמערכת הפוליטית. אפשר, אנחנו מפרשים אותו כמכתב, אבל שימו לב, הוא מוצג תחת הכותרת הוראות ברורות מול גזירת הגיוס. המכתב זה מושג שאנחנו הלא חרדים בעצם משתמשים בו כדי להציג אותו. זה לא עוד מכתב קצינים או מכתב שמיניות, תלמידי שמיניות. זה הוראות ברורות. מצד אחד אפשר לראות בכך מעין עמדה תאורה.
מצד אחר דווקא שמירת הפרשנות למי המכתב ממוען, כמו מחזקת את האפשרות לראות בו יותר מביקורת על פסיקת בית המשפט, ואולי חלק מסדק ההולך ונפער בתוך הנהגת ש"ס ובמחנה החרדי הספרדי, ואולי יותר מכך במחנה החרדי כולו. כעת אני אפרט מעט בדברים, אני אתחיל במישור הפוליטי, משם למישור האידיאולוגי והסוציולוגי. חלק מהחותמים על המכתב, המכתב הרבנים הספרדים נמנים על הנהגתה הרוחנית הוותיקה והמתחדשת מפלגת ש"ס. אזכיר כי מנהיגה הפוליטי אריה דרי משמש כמשקיף בקבינט המלחמה, פריבילגיה נתונה למספר מצומצם ביותר של פוליטיקאים בישראל. יכול והמכתב משקף סדק הנפער בתוך בסיסי ההנהגה הרוחנית של המפלגה, שהייתה קרוב ל-40 שנות קיומה, מהיציבות ביותר במערכת הפוליטית בישראל. יכול והקרע הזה הוא אידיאולוגי, כלומר הוא משקף דאגה כנה מהחלטת בית המשפט העליון, אך הוא גם מלמד משהו על חוסר המנוחה המלווה את מוקדי ההנהגה הרוחנית של ש"ס מזה קרוב לעשור. מאז פטירת מנהיגה הרוחנית של ש"ס, הרב עובדיה יוסף ב-2013, עברה ההנהגה דה פקטו בש"ס לידיה של הנהגה פוליטית בראשותו של אריה דרי. הוא משמש למעשה כבר עשור במה שאני נוהג לכנות עוצר פוליטי, הוא העוצר הפוליטי של המפלגה. הנהגה פוליטית זמנית, שכמו הופכת ביחסי היררכיה בין הריבון של המפלגה, מועצת החכמים, לבין עשייה הפוליטית. יכול הוא מכתב הרבנים, כמו ביקש לסמן את גבולותיו של אותו דפוס. אלה הוראות ברורות המופנות לא לציבור, לא לבית המשפט העליון, אלא הנהגה הפוליטית של ש"ס. אך כאן עולה שאלה אחרת במפלגה שבה להנהגתה הפוליטית בשנים האחרונות מיוחסת עמדה מאוד דומיננטית. כיצד היה העוז לשורה של רבנים, חשובים ככל שהם, לצאת כנגד הדפוס השליטה המונהג בידי פוליטיקאים מנוסים מאוד? צריך לזכור שמי שמנהיגים עם הצ'אס הם אנשים עם און פוליטי, זאת אומרת עם ניסיון פוליטי אדיר, כן? התשובה האפשרית לשאלה הזו יכולה להתרחש תיאורטית לפחות בדינמיקה הפוליטית היומיומית. יכול ומישהו מעסקני השטח המבקש לעצמו השפעה לא היה מרוצה מהחלטה כזו או אחרת של המפלגה. וכדי לתבוע את אלבונו, פנה לצד האידיאולוגי וידע כיצד להפעילו כנגד ההנהגה הפוליטית של המפלגה בנושא כה רגיש כמו גיוס חרדים לצבא. עכשיו אני מודה, זו אפשרות מאוד צינית, אבל היא לא אמורה להפתיע מי שמעורים בפרקטיקה פוליטית, ומהבחינה הזו אנחנו מכירים איך מערכת הפוליטית הרבה פעמים עובדת, זאת אומרת הרבה פעמים יכול להיות איזה עסקן שלא יחזירו לו טלפון, שהוא בעצם יכול להפעיל פה את העסק. לצרף חתימות וכדומה, למרות שאפילו חלק מהחותמים לא ידעו שהם חתמו על מכתב כזה. אפשרות אחרת קשורה אף היא בדינמיקה של הכוח במפלגה, אך יותר בסוציולוגיה של בניית התמיכה בה. שנים ארוכות ש"ס ידע כיצד לחבר בין הנהגה חרדית לבין ציבור ספרדי שומר מסורת שאינו חרדי. היא עשתה זאת באמצעות ההבטחה למהפכה חברתית ובאמצעות הקשר שלה, של המפלגה, לתנועת החזרה בתשובה עממית רבת עוצמה שלמעשה ביססה את כוחה ברמה המקומית. אך אין זה סוד כי יותר מעשור ולמעשה עוד בשלהי הנהגתו של הרב עובדיה, איבדה ש"ס יותר ויותר מכוחה. תהליכי המיסוד של המפלגה והסרת קסם המסר המהפכני שחקו ועודם שוחקים בקריזמה של, של מנהיגיה. תהליך התעצמותו של הליכוד בראשות נתניהו לצד התחדשותו של הסנטימנט הכהניסטי בציבור המסורתי המזרחי בפריפריה שוחקים אף הם בכוחה של ש"ס. לכל זה נוסף תהליך משמעותי מאוד, והפוך יש לומר, בדמות עלייתו של מעמד ביניים מזרחי, משכיל, חילוני למחצה, וכזה המבקש להמשיך את אופק המוביליות שלו, בוודאי רחוק מהקו החרדי של ש"ס. מטריצת התמורות החברתיות הללו מביאות את הנהגתה הפוליטית של ש"ס לחפש אחר מרבצים אלקטורליים חדשים. כדי לעשות כן, מצד אחד ש"ס הציגה עצמה כמחויבת להנהגתו של נתניהו, במספר המערכות בחירות, ובכך כמו ביקשה לבטח את נאמנותה לציבור המזרחי שומר מסורת ומצביע ליכוד שרואה בו עדיין מנהיג משמעותי. אם תרצו, שיטת הפתק הכפול חזרה כאן בצורה שונה. ומצד אחר, ש"ס ביקשה לבטח את עצמה באמצעות מאמץ לגיוסן של קהילות חרדיות ספרדיות ליטאיות שמשך שנים ארוכות, בעיקר נוכח הנהגתו של הרב עובדיה את המפלגה, בהנהגת המפלגה, הרחיקו עצמה מש"ס. אם על רקע הסכיזמה של 1992, ואם על רקע על רצון לרכוש מידה של אליטיזם. זאת אומרת, אם אני בן תורה שמצביע ש"ס, זה פחות נחשב לאליטיסטי, זה יותר עממי, אני אצביע ג' או בכלל אפילו לא אצביע בכלל.
כעת, כעשור לאחר פטירתו של הרב עובדיה, הצליח הרי דרעי לגייסם. אך קהילות אלה אינן נותנות את קולן למפלגה ללא תמורה. וזו התגלתה בשנה האחרונה עם חידושה של מועצת החכמים של המפלגה, בדמויות המגיעות מהשדרה החרדית הזאת. מכתב הרבנים הספרדים בו בולטים שמות כמו הרב, כמו של הרב יהודה כהן או של הרב שלמה ידידה זאפרני, שאולי לא אומרות שום דבר לאזרח הישראלי הממוצע, שלא לדבר מחוץ לישראל, אך כן אומרות לא מעט לציבור רחב של תלמידי ישיבות חרדיות ספרדיות ליטאיות ובני משפחותיהם. הדמויות הללו הן הרב עובדיה שלהם, של אותם תלמידי ישיבות ספרדיות ליטאיות. מכתב, קצת להבין כאילו, למשל קצת על אחד החותמים, זה רב יצחק ברכה, ראש ישיבת עטרת יצחק. ודובר קודם על העניין של היחס לציונות הדתית, איך הציונות הדתית מתייחסת לחרדים. תראו איך הוא מתייחס למזרחי, לציונות הדתית, לפני, ב-2015 זה היה, כשהוא יצא נגד מפלגת יחד, בוא נקרא ביחד, הוא כותב, אחרי בירור נודע שמשתתפים במפלגה, מדבר על המפלגה של אלי ישי, נציגים בפועל של אנשי המזרחי, והם יהיו נציגים בכנסת מטעם מפלגה זו, וכפי שידוע, גדולי הדורות מעידים עליהם, על אנשי המזרחי, כן? שתכליתם ומטרתם להרוס את התורה ואת הדת. וכך עשו, והתחברו תמיד עם הרסי הדת בכל אתר ואתר. אני לא אמשיך פה את הקריאה, אתם יכולים לקרוא בעצמכם. כן. כן, כן, אני תכף נסיים. מכתב הרבנים הספרדים היה מימוש של אותו שינוי והפיכתו מחידוש דיוקן המועצה לחידוד הקו האידיאולוגי של ש"ס. לא עוד מפלגה מסורתית ולאומית כפי שהיו מי שהציגו אותה בעבר, אלא יותר מפלגה חרדית, מעין אגודת ישראל ספרדית. אך מה כה מפריע לאותם רבנים ספרדים? בוודאי שהשאלה העקרונית דבר הגיוס לצבא מפריע. אך בכך אין דבר, בדבר כל שינוי מעמדתה של רבנים חרדים אשכנזים. למעשה, יכולנו לשאול מדוע לא היה מכתב משותף לרבנים ספרדים ואשכנזים. ואין זה אומר כי לא יהיה אחד כזה, בעתיד, יהיה. אני תוהה עם סיבת הדבר ברצון של אותם רבנים ספרדים להציב גבול גם לאותו דפוס פונקציונלי שעליו הצבעתי בתחילת הרצאתי. כן? כלומר, הצבת גבולות לשימוש בחברה החרדית הספרדית כן רצועת ביטחון לחברת הלומדים החרדית ובכלל זאת, בפרט החרדית האשכנזית. היות וחברת הלומדים הספרדית מחזיקה בשוליים רחבים מאוד של מה שניתן לכנות חרדיות רכה, כלומר ציבור של חוזרים בתשובה ומתחזקים, שלא תמיד ילדיהם הולכים לישיבות ולא אחת נוטים מהדרך החרדית, רק אתן פה את סדר הגודל של חוזרים בשאלה בחברה החרדית, אנחנו מדברים מבחינה סטטיסטית, 6% בחברה החסידית, 10% בחברה הליטאית, 25% בחברה הספרדית. זה בעצם הסיפור. החשש הגדול הוא שהם יהוו מטרה למילוי מכסות ויעדי גיוס של הצבא. את זאת מבקשים הרבנים הספרדים למנוע. וכל זה גם די ידוע בשיח הציבורי. דומני כי באחרונה התייחס לכך פרופסור רונו שפירא בצורה בהירה במאמר שהוא פרסם בוויינט. אך אני רוצה ללכת צעד נוסף. ולטעות שאולי מבקשים הם עוד דבר, להכריז על קיומו של עולם תורה ספרדי הבשל להנהגה. אחת האמירות הזכורות ביחס להנהגת הזרם הליטאי בימיו של הרב שך, היא שרבני הספרדים עדיין אינם בשלים להנהגה, ולכן אין הם יכולים להוביל מדיניות פוליטית עצמאית. יכול והמכתב שלו לפנינו הוא נקודת מפנה בהקשר הזה. רבני הספרדים מעוטטים כי הם בשלים להנהגה, לא הנהגה לאומית אלא הנהגה חרדית. במילים אחרות, המכתב הזה הוא אחד מסיעיו של תהליכי ההתחרדות בקרב יוצאי ארצות האסלאם, את מקומה של הדתיות הנינוחה שיוחסה להנהגה הרבנית בעבר, אפשר לראות את זה למשל בשילוב תפילות לשלום חיילי צה"ל, בהדפסות חרדיות של סידורים ספרדים. הרב עובדיה לא היה נותן הסכמה לסידור תפילה בלי שהתפילה הזו מופיעה, גם אם יש בה שינויים שונים, למשל הבקשה שהוא יחזיר את חיילי צה"ל בתשובה שלמה, לדוגמה. אז כמו שאני אומר, המכתב הזה הוא אחד מסיעיו של תהליכי התחרדות בקרב יוצאי ארצות האסלאם, ואנחנו רואים פה עמדה לעומתית, ובדרכה להנהגה עם גם קובעת הוראות ברורות. לסיכום, מכתב הרבנים הספרדים אינו עוד מכתב. המדובר, בעיניי לפחות, באירוע בעל משמעות בתחומי החברה החרדית בישראל, או לכל הפחות בתחומי החברה שאליה ש"ס פונה לתמיכה מזה שנים ארוכות. ראשית, המדובר בין מכתב המוציא במושגי משחק הכדורגל כרטיס אדום להנהגתה הפוליטית של ש"ס. המכתב מזכיר לה כי ההנהגה הרוחנית של ש"ס מבקשת השפעה על סדר היום
ובוודאי מבקשת לחדד את הקו האידיאולוגי של המפלגה החרדית. שאני אומר שאני מניח שאתם שומעים פעם לפעם גם את האמירות היותר ברורות, נניח של הרב יצחק יוסף. זה משום שיש הטוענים שהוא מתחמם על הקווים גם כן. שנית, היא מוציאה כרטיס צהוב גם להנהגה החרדית אשכנזית, כדי למנוע אפשרות לראות בציבור הספרדי בחברה החרדית כמי שממשיך למלא באופן מובנה תפקיד פונקציונלי בבחינת פוליסת ביטוח של חברת הלומדים. ומבחינה זו מכתב הרבנים הספרדים מסמן תהליך של הבשלה של מוביליות אתנית. הוא מבקש לאותת, ואולי יותר מכך, שקיים עולם ישיבות חרדי ספרדי חזק, המבקש לעבור מהפריפריה של ההנהגה אל מרכזה. רבני הספרדים מציגים עצם לא כמי שנגררים אחרי מכתבי האשכנזים, אלא כמי שעומדים בחזית המאבק ההיסטורי בין חרדיות לציונות. בכך הולך ונשלם לנגד עינינו בחצי שנה האחרונה. תהליך מורכב ופטלטל של המוביליות המזרחית. מצד אחד מעמד ביניים מזרחי, ומצד אחר חרדיות ספרדית מזרחית המשלימת לתהליכי המוביליות שלה. בין לבין ניצבת קבוצה לא קטנה של מזרחים שומרי מסורת ודתיים, הנמנים על הפריפריה הישראלית והנקראים בין שתי המגמות הללו. לעת עתה נראה כי הכהניזם הוא אחד מפתרונות הזהות של הקבוצה המורכבת הזו. תודה.